אתה שמח מהניצחון ומה אתה לוקח מהמשחק היום? מאוד שמח, מאוד שמח. אני חושב שזה לא נראה כך, אבל גם במחצית הראשונה באנו כאן כדי להשפיע וכדי לעשות וכדי להגיע למצבים. לדעתי, הייתנו בעיה במערך שלא התאים לפריסה של מכבי תל אביב התקפית. אני שמח שתיקנו את זה, או תיקנתי את זה, במחצית השנייה, וידענו לנטרל אותם הגנתית, וגם לחשוף אותם בקטע ההתקפי שלנו. ניצחון חשוב, גדול, במיוחד להרבה מאוד שחקנים, שזו בעצם הופעת בכורה שם ליגת על. גם הצעירים שם וגם החבר'ה שצרפו אלינו מליגה לאומית זה הופעת בכורה, בטח בטח הזרים. וחשוב לפתוח ברגל ימין, בטח בטח מול הקבוצה הטובה בארץ, הקבוצה שלא הפסידה שנתיים במאני טיים. באנו, עשינו את זה כמו גדולים במשחק חוץ, אבל יש לנו עוד הרבה עבודה, הרבה מה לשפר, ועם הפנים קדימה.